<שלום>, שלום וברכה, מסכת בבא מציע דף נ"ז, אנחנו מתחילים בשורה השלישית מלמעלה. וראשית ניזכר בגדרי הונאה. התורה אמרה, אל תונו איש את אחיו, הכוונה להונאת ממון, שזה מכירת דבר במחיר גבוה או נמוך מערכו האמיתי. כאשר עד הפרש של שישית, המכר קיים ויש מחילה להונאה, וכאשר ההונאה שווה שישית ממחיר השוק הממוצע, אז המכר קיים וצריך להחזיר את ההונאה. והמשנה אמרה, אלו דברים שאין להם הונאה, העבדים והשטרות והקרקעות וההקדשות. ועל כך אמר רבה, אמר רב חסה, ביי, שאל רבי עמי. הדברים אותם ענתה המשנה, הונאה אין להם, אבל ביטול מקח יש להם או אין להם? הוא מסביר רש"י, שביטול מקח זה כאשר ההונאה גדולה משטות. ואז השאלה, אולי זה בכלל לא נחשב כהונאה, אלא כמקח טעות. וזה רלוונטי גם לגבי הדברים שהמשנה מנתה, או אולי מקח טעות שייך רק בדבר שהוא במידה. וכיוון שבדברים שמנתה המשנה לא מדובר על הטעיה בדיבור, אז חל דין הונאה, וממילא למדה הגמרא בעמוד הקודם מהפסוק אל תונו איש את אחיו, שאין שייך דין הונאה בדברים אותם היא מנתה. ענה על כך אמר רב נחמן, הדר שחזר ואמר רב חסדה, כך פשיט פשט רבי עמי את שאלתו, הונאה אמנם אין להם, אבל ביטול מקח יש להם. היות שההפרש ממחיר השוק הוא כל כך גדול, אז זה לא נחשב לדיני הונאה, אלא זה נחשב ממש לטעות בגוף המקח, כך שגם בעבדים, שטרות, הקדשות וקרקעות, בהפרש כזה יתבטל המקח. ובאותו עניין, מביאה הגמרא את דברי רבי יוני ורבי ירמיה, שנאמרו כדבר בפני עצמו, ולא בהקשר לדברי רבי עמי. כאשר רבי יונה אמר את דבריו ההקדשות, ורבי ירמיה אמר את דבריו הקרקעות, ותרוויו ושניהם משמי דרבי יוחנן אמרו, שעונה אין להם. לרבי יונה הכוונה להקדשות, ולרבי ירמיה הכוונה לקרקעות, אבל ביטול מקח יש להם. הוא מדייק את הגמרא, שמאן דאמר שזה רבי יונה? שרבי יוחנן אמר את דבריו ביחס להקדשות, אז כל שכן שהוא אמר את דבריו גם ביחס הקרקעות, שהרי כיוון שרבי יוחנן השמיע לנו. שביטול מקח הוא לא בכלל דיני הונאה, אז אין סיבה למעט שקרקעות לא שייכים בביטול מקח. שהרי אם ביחס להקדשות קיים דבר כזה של מקח טעות, אף על גב שבנכסי הקדש, בשונה מנכסים בין שני אנשים רגילים, לא שייך עניין של טעות, שהרי אין טעות כלפי שמעיה. ובכל זאת אמר רבי יוחנן שיש ביטול מקח, אז כל שכן שכאשר מדובר בין שני אנשים, ויש צד לומר שאחד מהם טעה, ועל דעת זה הוא לא התכוון להקנות את המקח, אז ודאי שהוא חוזר בו והמקח בטל. לעומת זאת, מאן דאמר שזה רבי ירמיה, שרבי יוחנן אמר את דבריו ביחס הקרקעות, מסתבר שאבל ההקדשות לא אמר רבי יוחנן את דבריו. כי רק לגבי עסקת קרקעות שמבוצעת בין אנשים רגילים, אמר רבי יוחנן, שאם אחד מהם טעה, אז על דעת זה הוא לא התכוון להקנות את המקח, אבל ביחס להקדש, לא שייך לומר שיש פה טעות, שהרי כבר אמרנו שאין טעות כלפי שמיים, וכיוון שאמרה המשנה שבהקדש גם לא שייך דיני הונאה, אז לא שייך לומר בו דין של ביטול מקח. וזה כדברי שמואל, דאמר שמואל, הקדש שווה מנה, שחיללו על שווה פרוטה, דהיינו מאית מערכו, הדין שההקדש מחולל, דהיינו יצא לחולין, שהרי לא חלים דיני הונאה על הקדש, וגם לא שייך לומר בו מקח טעות, שהרי אין טעות מצד המקנה של ההקדש שזה ריבונו של עולם. מה הגמרא על הסברו של רבי יונה בדברי רבי יוחנן, תנא נתם, הרי שנינו במשנה במסכת תמורה, ומביא רש"י את תחילת המשנה. אדם האומר, הרי בהמה זו תחת זו שהיא אמורה להיות קורבן במקומה. או שהוא אומר זו תמורת זו, או זו חליפי זו, אז הדין שהרי זו תמורה והרי זו מחוללת. אבל אם הוא אמר שבהמת ההקדש מחוללת על זו, אז הוא לא אמר כלום, מפני שאין קורבן תמים מתחלל. אלא אם כן, אם היה הקודש, דהיינו הקורבן, בעל מום, כך שהוא לא יכול לעלות כקורבן, אלא צריך לפדות אותו. אז גם אמירה שזו מחוללת על זו פועלת, והקורבן, בעל המום, יצא לחולין. אבל אומרת המשנה, וצריך לעשות לו דמים. מסביר רש"י, שאם אין בהמת החולין, יפה שערכה לא גבוה כשל בהמת ההקדש, אז הפודה צריך להוסיף עליה מעותיו עד כדי שוב בדמי ההקדש. ויש בדבר מחלוקת המוראים. אמר רבי יוחנן, מה שאמרה המשנה יצא לחולין זה דבר תורה, דהיינו מדאורייתא, ואפילו אם אין בהמת החולין יפה כמו בהמת ההקדש. וזה מתבסס על מה שאמר רבי יוחנן, שהקדש יתמעט מדינונה. ומה שאמרה המשנה וצריך לעשות לו דמים זה מדבריהם, זאת אומרת מדרבנן. בריש לקיש לעומת זאת חלק על רבי יוחנן ואמר, שאף מה שאמרה המשנה צריך לעשות לו דמים זה מן התורה. מסביר רש"י, כי ביחס לכל סוגי ההקדשות, השתמשה התורה במילה ערכך, גם לעניין פדיון בהמות וגם לעניין פדיון קרקעות. וסבר ריש לקיש שפירוש הדבר, שמדין תורה, אם אדם פדה את הבהמה בעלת המום בפחות משוויה, הוא צריך להשלים כסף עד כדי שוויה. ורבי יוחנן, לעומת זאת, סבר שמשמעות המילה ערכך היא בדיוק הפוכה, שכל דמים שיעריכו את הבהמה מועילים לפדיון, בין אם זול, בין אם יקר. את הגמרא במה יעסקינן, מה המציאות עליה נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש. אילם, האם תאמר? שמדובר שאדם פדה את הבהמה שהייתה הקדש בכדי הונאה, בבהמת חולין ששווה שישית פחות ממנה, בהלימה, האם ניתן בזה לומר שאמר אש לקיש שצריך לעשות לו דמים דבר תורה ואתנן? והרי שנינו במשנתנו, אלו דברים שאין להם הונאה, הקרקעות והעבדים והשטרות וההקדשות. ולא ייתכן שראש לקיש חולק על המשנה. אלא בהכרח צריך לומר שהמשנה במסכת תמורה כנראה דיברה על מקרה שבו ההפרש בין שתי הבהמות גורם לביטול מקח, דהיינו יותר משישית. אבל גם על זה קשה. האם בהלימה בזה צריך לומר שלרבי יוחנן צריך לעשות לו דמים מדבריהם? זאת אומרת שמדאורייתא הפדיון חל ורק חכמים הצריכו להשלים את ההפרש? והאמר רבי יונה שדברי רבי יוחנן נאמרו ההקדשות, ורבי ירמיה אמר שדברי רבי יוחנן נאמרו על קרקעות, וטרוויו ושניהם, משמד רבי יוחנן אמרי, שביחס למה שהדברים נאמרו, עונה אין להם, אבל ביטול מכח יש להם. אז להסברו של רבי יונה בדברי רבי יוחנן קשה, שמצד אחד אמר רבי יוחנן שבהקדש יש ביטול מכח, וזה סותר את דברי רבי יוחנן שהעמדנו שהמשנה ממסכת תמורה. דיברה על ביטול מקח, ואמר רבי יוחנן שמדאורייתא המקח לא בטל, ורק מדבריהם צריך להשלים את ההפרש. מתרצת הגמרא שלעולם אכן מדובר במשנה במסכת מורה בביטול מקח. ולפי שיטת רבי יונה, ואיפוך, צריך להחליף את הגרסה במחלוקתם של רבי יוחנן וריש לקיש באופן הבא, דרבי יוחנן לריש לקיש, כך שרבי יוחנן סובר שעל מנת שלא יהיה ביטול מקח מדאורייתא, אז מי שפדה את הבהמה בפחות משוויה צריך להשלים את ההפרש. ודרש לקיש לרבי יוחנן, שמדאורייתא אין ביטול מי ורק חכמים חייבו להשלים את ההפרש. ועל פי זה, במאי קמיף לגי מה נקודת המחלוקת בין רבי יוחנן לרש לקיש? אחת משתי אפשרויות הבאות. אפשרות אחת, שהם נחלקו בדשמואל. דאמר שמואל, הקדש שווה מנה, שחיללו על שווה פרוטה, דהיינו על מאית מערכו, הדין שהוא מחולל. כאשר מר שזה שזרש לקיש אית לידי שמואל, יש לו, הוא מסכים עם דברי שמואל, כי הוא סובר שמדאורייתא אין ביטול מקח בהקדש, וכיוון שהקדש גם מתמעט מדיני הונאה, אז לא משנה אם ההפרש הוא שישית, ולא משנה אם ההפרש הוא יותר משישית, יצא ההקדש לחולין, שבשונה מנכסי ידיעות ששם אנחנו אומרים שהאדם טעה ולכן יש ביטול מקח, בהקדש לא שייך לומר שמקנה ההקדש, שזה ריבונו של עולם, טעה. ומר שזה רבי יוחנן לית שמואל אין הוא סובר כשמואל, מפני שרבי יוחנן סובר שברגע שההפרש הוא יותר משישית, זה כבר לא בגדרי הונאה, אלא זה נחשב כטעות בגוף המקח. וכיוון שטעות כזו מבטלת את המקח, אז גם חילול ההקדש לא יפעל, אלא אם כן המחלל ישלים את ההפרש. אי באי תימה, ואם תרצה תאמר פירוש שני למחלוקתם של רבי יוחנן ורש לקיש, עדיין לפי מה שאמרנו, שצריך להפוך את דבריהם לשיטת רבי יונה, דכולי עלמא שכל העולם, דהיינו גם רבי יוחנן וגם ריש לקיש, אית לאו דשמואל. שניהם מסכימים עם דברי שמואל, שהקדש ומנה שחיללו על מאית מערכו יצא לחולין. והכה בהכה מפלגי, וכאן נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש בנקודה הבאה. מר שזה רבי יוחנן סבר, שחיללו אין, אבל לכתחילה לא. שבדיעבד חל הפדיון, שהרי הקדש התמעט מדיני הונאה, וזה לא משנה אם ההונאה היא בסכום גדול או בסכום קטן. אבל לכתחילה לא יפדה בפחות מהשווי, שהרי אמרה התורה שצריך לפדות בערכך, דהיינו במלוא השווי. ולכן מדאורייתא צריך להשלים את ההפרש. ומר סבר שזה ריש לקיש, שדברי שמואל הם אפילו לכתחילה. כי התורה אמרה שצריך לפדות בערכך, והכוונה לכל ערך שהוא. כך שמהתורה לא צריך להשלים את ההפרש, וגם מדרבנן מותר לכתחילה לפדות בהפרש כזה גדול, אם כי מדרבנן לאחר זמן צריך לשלם את ההפרש. עד לכאן ראינו שתי העמדות אפשריות במחלוקתם של רבי יוחנן וריש לקיש, לאחר שהפכנו את דבריהם, כדי שלהסברו של רבי יונה לא תהיה סתירה בדברי רבי יוחנן. אפשרות נוספת היא בהתאמה אם תרצה תאמר שלעולם ההפרש בין בהמת ההקדש בעלת המום לבין בהמת החולין הוא לא ביותר משישית, אלא בכדי עונה, בשישית בדיוק, ולא תהפוך, ואל תהפוך את הגרסה בדברי רבי יוחנן וריש לקיש, כך שרבי יוחנן הוא זה שאומר שמדאורייתא, אפילו כאשר ההפרש הוא עונה, דהיינו שישית בדיוק, הפדיון חל, וריש לקיש סובר, שמדאורייתא הפדיון לא חל, אלא אם כן הוא ישלם את הפרש הדמים. ובדרב חיסדא כמי לגי, ורבי יוחנן וריש לקיש נחלקו בדברי רב חיסדא, דאמר, מהי הכוונה לגבי הקדשות שאין להם הונאה? לא כפי שהבנו קודם, שלא צריך להחזיר את ההונאה, אלא להפך, שאינן בתורת הונאה, הפכנו דף, ואפילו אם מדובר על פחות מגדי הונאה, הדין שחוזר המקח. ורבי יוחנן שאמר, שמה שאמרה המשנה הונאה אין להם, אבל ביטול מקח יש להם, לא קיבל את הסברו של רב חיסדא, אלא הסביר את המשנה, שבהקדשות אין מחזירים הונאה, וריש לקיש לעומת זאת, סובר כרב חיסדא, ולכן הוא אמר, שמדאורייתא צריך להשלים את ההפרש, כדי שהקודש בעל מום יצא לחולין. מייטי טבעי, מקשה הגמרא ממקור תנאי על דברי רב חיסדא, שיש ברייתא שאומרת שיש ריבית והונאה לאדיוט ואין ריבית והונאה להקדש. זאת אומרת, מסביר רש"י, שאין איסור הונאה ואין איסור ריבית, נוהג בהקדש. וזה סותר את דברי רב חיסדא שאמר שיש הונאה בהקדש. כך שאפילו אם פדו את ההקדש בפחות מגדי הונאה, הפדיון חוזר. מתרצת הגמרא מי אלימה? האם הברייתא יותר חזקה ממתניתין ממשנתנו דאוקימנה, שכדי שהיא לא תסתור את דברי רב חיסדא, העמדנו את דברי המשנה? אין להם הונאה שהכוונה בתורת הונאה, שזו המשמעות ההפוכה מפשט הדברים. ההכנה מי, אז כך גם, ניתן לפרש את הברייתא לשיטת רב חיסדא, שריבית ודין הונאה יש להדיעות. זאת אומרת שלהדיעות, כאשר ההונאה היא בגובה שטות, המענה צריך להחזיר למטענה את ההפרש, ואין ריבית ודין עונה על ההקדש, כשיטת רב חיסדא, שאם פדו את ההקדש אפילו פחות משישית, הפדיון חוזר. אי אחי, אבל אם כך מקשה הגמרא, שלדבריך יש חומרה בהקדש לעומת הדיוט בעניין הונאה, היינו דקטני סייפא, אז כיצד תסביר את מה שכתוב בסוף המשנה, זה חומר בהדיות מבהקדש? עונה על כך הגמרא שהמשפט הזה לא מתייחס על הונאה אלא הריבית. ממשיכה הגמרא ומקשה, אבל אם כי דבריך שאכן בהונאה הקדש חמור מהדיעות, ליפני נמי, אז הייתה הברייתא צריכה לומר גם את המשפט הבא, זה חומר בהקדש מבידיעות, בהתייחס ההונאה. בתוכה הגמרא, החייאשתא, מה אתה משווה בין הדברים? בישלמה נוח לי להבין שהברייתא אמרה את המשפט זה חומר בהדיות מבהקדש כי זה הדבר היחיד בו חמור הדיות מהקדש ותו לא ואין עוד דברים אלא את המשפט ההפוך שהונאה יותר חמורה בהקדש מאשר בהדיות לא ניתן היה לומר שהרי משמעות המשפט זה חומר מהקדש מבהקדיות משמעותו ותו לא שאין עוד חומרה בהקדש לעומת הדיות וזה ודאי דבר שאינו נכון ואגב שהזכרנו שיש הבדל בין אדיות והקדש לעניין ריבית, שואלת הגמרא, ריבית דה הקדש היחידמי. על איזה מציאות מדובר? אם האם תאמר שמדובר דעוספי גזבר, שהגזבר של ההקדש הלווה לאדם סכום של 100 ב-120, ועל זה אמרה הברייתא שאין פה איסור ריבית ביחס להקדש, והלא, בשעה שהוציא הגזבר את מעות ההקדש לחולין, ולא הכניס תחתיהם להקדש כלום תמורתם, והוא עשה את זה בשוגג, שהוא היה סבור שמותר לו לעשות את זה, משום שהוא רוצה להרוויח שכר עבור ההקדש, הרי שמעל הגזבר. וכיוון שמעל הגזבר ויצאו מעותיו לחולין, אז אם כך, ואבו לו המעות דהדיות, שהרי הם לא שייכים כבר להקדש, אלא הם של הגזבר, שהרי עליו לשלם להקדש תמורתם קרן וחומש. אז על איזה מציאות דיברה הברייתא? עונה על כך, אמר רב הושעיה, אחא במאי עסקינן, כאן בברייתא באיזה מציאות מדובר, כגון שקיבל עליו אדם לספק סלטות להקדש למשך כל השנה עבור מנחות של ציבור, על פי שער מארבע, זאת אומרת, על פי שער שהוא קונה ארבעה שאים בסלע אחד, והייתה התייקרות, ועמדו משלוש, שבסלע ניתן לקנות רק שלוש שאים. ובמקרה כזה, הדין הוא כדתנן. כך לפי גרסת מסורת הש"ס, שהרי מדובר על משנה ממסכת שקלים, שאדם המקבל עליו לספק סלטות מארבע ועמדו משלוש, הדין שהוא מספק מארבע. ובמקרה ההפוך, אם הוא קיבל עליו לספק לפי שער יקר, משלוש שאים בסלע, ועמדו השאים מארבע בסלע, אז במקרה כזה הוא מספק לפי השער הזול יותר, מארבע שאים בסלע, מפני שלעולם שיד הקדש על העליונה. ובא הברייתא לומר, שלמרות שלאידיוט אסור לפסוק על פירות עד שיצא השער בפועל, כי אם הלוקח נותן לו מעות עבור כמות פירות מסוימת, ולבסוף הוא יקבל פירות ששווים יותר מהסכום שהוא שילם, יש בדבר איסור ריבית. ואומרת הברייתא, שביחס להקדש אין בעיית ריבית, כך שאפילו שעדיין לא נקבע השער, וייתכן שבסופו של דבר... ההקדש יקבל פירות ששווים בערכם יותר מהמאות שההקדש נתן, אין בעיה בדבר, מפני שאין איסור ריבית ביחס להקדש. עד לכאן הסברו של רב הושעיה, באיזה מקרה יש ריבית בהקדש. תשובה שנייה, רב פאפא אמר, הכה כאן בברייתא, באבני בניין המסורות לגזבר עסקינן. וגזבר ההקדש הלווה מהם לידיעות. ואין בהם מעילה, ואין על הגזבר לשלם עליהם בגלל שאין בהם מעילה, אלא הגזבר הוא רק שליח בעלמא כדי שמואל. ואמר שמואל, בונים בחול ואחר כך מקדישין. מסביר רש"י, כשהם בונים בנייני הקדש, לא היו קונים את האבנים והתהית ממעות הקדש, כדי שלא יבואו האמנים והעם לידי מעילה אם ישבו עליהם או אם ייהנו מהם, אלא היו לוקחים את חומרי הבניין בהקפה, כך שהם היו חול. עד שייבנו בחומה, ומשהן בנויות בחומה, אז נותנים מעות הקדש ולוקחים אותם והוא הקדשן. אפשרות נוספת, אם אדם מתנדב לתת אבנים, הוא היה נותן אותם לבנאי, ולא היה קורא עליהם שם הקדש, עד שיינתנו בבניין, ולכן באופנים האלו, לא מעל הגזבר, שהרי הוא היה רק שליח, וחומרי הבניין לא היו קדושים. ובהקשר לכך, בשנים הראשונות להקמת המדינה, היו אנשים שהיו להם טענות על כך שהמנהיגים של המדינה ואנשי המפתח שדאגו לענייניה לא היו אנשי תורה, לא פעלו בדיוק לפי ההלכה. כאשר הגיעו טענות הללו לרב צבי יהודה הכהן קוק זצ"ל, תשובתו הייתה על פי דברי שמואל בגמרא אצלנו, בונים בחול ואחר כך מקדישים. ציטוט מהמשנה, אין בהם תשלומי כפל וכולי. ושואלת על כך הגמרא מנענה מילי, מה המקור לכך שאם נגנבו עבדים כנעניים או שטרות, אז לא צריך לשלם עליהם תשלומי כפל? עונה הגמרא דתנוע בנן ששנו רבותינו על הפסוק על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שא, על שלמה, על כל אבדה אשר יאמר כי הוא זה עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשון אלוהים ישלם שניים לרעהו. ודורשת הברייתא, המילים על כל דבר פשע זה כלל. המילים על שור, על חמור, על שא, על שלמה, זה פרט. ושוב המילים על כל אבדה אשר יאמר כי הוא זה, הרי שחזר וכלל, הרי שיש לנו כאן כלל ופרט וכלל, שאי התדן, אלא כן הפרט, באופן הבא, מה הפרט מפורש בתורה שזה דבר המיטלטל וגופו ממון, אף כל דבר המיטלטל וגופו ממון, הגנב שגנב אותו או השומר שנשבע עליו לשקר יהיו חייבים לשלם עליו כפל, וממילא יצאו קרקעות שאינן מטלטלים, ויצאו עבדים כנעניים שהוגשו לקרקעות, וכן יצאו מהכלל הזה גם שטרות, שאף על פי שמטלטלים הן, הרי אין גופן ממון, אין בהם חשיבות עצמית. שהרי כל מטרת השטר זה לשמש ראייה על החוב שכתוב בו, ואין חיוב כפל גם ביחס להקדשות, שהרי אמר קרא נקרא בפנים. כי ייתן איש אל רעהו כסף אוכלים לשמור, וגונב מבית האיש, אם ימצא הגנב, ישלם שניים. ומזה שנקטה התורה את המילה רעהו, משמש חיוב כפל, הוא רק כאשר גנבו מרעהו, ולא כאשר גנבו מהקדש. ציטוט מהמשנה, ולא תשלומי ארבעה וחמישה. ושואלת לכך הגמרא, מה היא תמה? מדוע אדם שגנב, שור עושה של הקדש, וטבח או מכר אותו, שהוא יהיה פטור מתשלומי ארבעה וחמישה? עונה הגמרא, מפני שתשלומי ארבעה וחמישה, אמר רחמנה, ולא תשלומי שלושה וארבעה. שכיוון שאמרנו שאין תשלומי כפל בהקדש, הרי שירד חיוב תשלום אחד מהסך הכולל. והתורה אמרה שהחיוב הוא דווקא תשלומי ארבעה לשה או חמישה לשור, ולא שלושה לשה וארבעה לשור. ציטוט מהמשנה, שומר חינם אינו נשבע, ושואלת על כך הגמרא מנענה מילי, מה המקור לכך? עונה הגמרא, רבנן, ששנו רבותינו את הפסוק שראינו קודם באופן הבא. המילים "כי יתן איש אל רעהו" הם כלל, שהרי מדובר על נתינה כלשהי. והמילים "כסף או כלים" הם פרט, שזה פירוט מה בדיוק נותנים לשומר לשמו. ובעל מסורת השעס, על פי הגרסה בבבא ובשבועות, מגיע שצריך לומר שהמילה לשמור מדברת על חובת השמירה כלפי כל דבר. אז אם כך, חזר וכלל הפסוק. וממילא יש לנו כלל ופרט וכלל, שהיא התדן, אלא כן הפרט. אז מה הפרט מפורש, שזה דבר המיטלטל וגופו ממון? אף כל דבר המיטלטל וגופו ממון שנגנב מהשומר, יש חובה על השומר להישבע. וממילא יצאו קרקעות שהרי אינן מטלטלין, ויצאו עבדים כנעניים שהוגשו לקרקעות, וכן יצאו שטרות שאף על פי שמטלטלים הם, הרי אין גופן ממון. בהקדשות גם הם יצאו מכלל זה, שהרי אמר קרא ראהו. ומכאן שהשומר צריך להישבע על דברים של רעהו ולא על דברים של הקדש. ציטוט מהמשנה, נושא שכר, דהיינו שומר שכר, אינו משלם. ושואלת על כך הגמרא, מנענמילי, מה המקור לכך? עונה הגמרא דתנורבנן, ששנו רבותינו בבריתא על הפסוק, נקרא בפנים, כי יתני של רעהו חמור או שור עושה, וכל בהמה לשמור ומת, או נשבר או נשבע, אין רואה. ודורשת הברייתא, המילים כי יתני של רעהו הם כלל. המילים חמור או שור עושה הם פרט. המילים וכל בהמה לשמור, הרי שחזר הפסוק וכלל. אז אם כך, יש לנו כאן כלל, כלל ופרט וכלל, שאי עתדן אלא כן הפרט באופן הבא. מה הפרט מפורש שזה דבר המיטלטל וגופו ממון, אף כל דבר המיטלטל וגופו ממון, חייבה התורה את שומר השכר לשלם עליו. וממילא יצאו קרקעות שאינן מטלטלים, ויצאו עבדים כנעניים שהוגשו לקרקעות, ויצאו שטרות שאף על פי שמטלטלים הן, הרי אין גופן ממון, בהקדשות, גם עליהם השומר פטור מלשלם, שהרי אמר קרא את המילה רעהו, ומזה לומדים שרק על חפץ של רעהו השומר חייב לשלם, ולא על חפץ של הקדש. עד לכאן דף נ"ז.